שלום רב לכם מהיכל הספורט העירוני ברמת גן. אליפות ישראל בקראטה מגע מלא, כאן מייק ארנון. 180 משתתפים, 25 מועדונים מיוצגים באליפות הזאת. הפרשן שלנו, אחד ממארגני התחרות, גיא סקורניק. אליפות ישראל בקראטה מגע מלא זה קראטה שמותר לתת בחלקים של הרגליים, תחתונים, מעל הברכיים, לבטן עם הידיים וגם עם הרגליים. רגליים חופשי לכיוון הפנים, ומה שאסור לנו לתת זה לכיוון הברכיים, לכיוון האשכים. ידיים לפנים אסור לנו, וידיים לגב אסור לנו. והתחרות היא במגע מלא, מותר להיכנס חזק לגוף. הניקוד נקבע אם אחד הילדים לא יכול להמשיך ממכה בבטן או מכה ברגל, זה מזכה אותו בחצי נקודה. אם סופרים עד 5 שניות הוא לא יכול להמשיך, זה מזכה אותו בנקודה מלאה, ואז הוא מנצח את הקרב. אנחנו בקרב במשקל עד 65 קילוגרם. אריק. מימין בחגורה הכחולה אריק גולדנברג, סגן אלוף ישראל, ממכון סקורניק. אלעד זכאי ממכון הישרדות סגנון חופשי ירושלים. טוב, כרגע אנחנו רואים את אריק ואת אלעד בעבודה. זה קרב חריף יותר מהילדים. אני מזכיר שוב, אריק בחגורה הכחולה, אלעד בצהוב. אריק כרגע תוקף חזק מאוד. נראה לי שכבר אריק מוביל בצורה מובנת. אלעד קצת חסר לו אוויר בגוף בגלל המכות שאריק מכניס לו. הם משתמשים באיזשהו סגנון מסוים או... אריק משתתף, הוא עושה סגנון קמפו ג'יצו, שזה גם כל האומניות לחימה, שילוב, וגם איתה הישרדות סגנון חופשי. אריק כרגע עומד בביטחון מלא, והוא פשוט סומך על הגוף שלו שהוא יכול לספוג את המכות. כרגע אין ניקוד, השופטים יחליטו אם לתת. השופטים מחליטים לתת הערכה. סך הכל קרב די שקול. הקרב אי אפשר להגיד שקול, כי המכות של אריק הרבה יותר חזקות לגוף. אם אתה שם לב, הוא לא מתרגש מהמכות של אלעד. אופה, כרגע היה פה נוקאוט מלא, זה ניצחון מלא. הייתה מהלומה רצינית מאוד לראשו של אלעד. אבל זה, הוא התאושש מהר מאוד. בדרך כלל זה קורה כשהקרב חריף. השאלה המתבקשת, גיא, אם זה לא מסוכן מאוד. זה יכול לגרום למוות? בוא נשאל את השאלה בצורה ברורה. זה לא יכול לגרום למוות כי אין מספיק מכה, זה כמו אגרוף. כפפה נכנסת לפנים לפעמים וגם אנשים מתעלפים, אז אותו דבר הרגל.
בכל אופן, אין ויכוח לגבי המנצח עכשיו בקרב. הקרב הזה הוכרע כבר. כן, הקרב הוכרע, ואני שמח לראות את אלעד עומד על הרגליים. אריק גולדנברג איפה מנצח את אלעד זכאי. וזה ניצחון מלא, מוכרע. אריק גולדנברג איפה מנצח את אלעד זכאי.